סרן אברהם קלוג נולד בחטא תמוז תש"ז, 20 ביוני 1947, בקיבוץ יגור, לאמו לאה ולאביו פישל יחזקאל. הוא למד בבית הספר היסודי ובבית הספר התיכון במשק. בפברואר 1966 התגייס אברהם לצה"ל ושירת בחיל השריון. הוא לחם במלחמת ששת הימים. במלחמת ההתשה נמנה עם הנמרים, קציני מילואים שהתנדבו לשרת במעוזים שעל גדות תעלת סואץ. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים, גויס אברהם ולחם עם יחידתו ברמת הגולן כמפקד מחלקת טנקים. ביום י"ב בתשרי תשל"ד, 8 באוקטובר 1973, נפל בקרב דרומית לציר חושניר. לאחר מותו הוא עלה לדרגת סרן והוענק לו עיטור המופת, הגילוי אומץ לב הראוי לשמש מופת. וזה תיאור המעשה. עם פרוץ מלחמת יום הכיפורים, שירת סרן אברהם קלוג, זיכרונו לברכה, בתפקיד מפקד מחלקת טנקים בקרבות רמת הגולן. בתאריך 8 באוקטובר 1973, לאחר התקפה סורית, ארגן סרן אברהם קלוג, זיכרונו לברכה, את מחלקתו להתקפת נגד מהירה, תפס עמדות בשטח שולט ובלם את התקפת השריון הסורי. בהמשך הלחימה מונה לתפקיד מפקד פלוגה, לאחר שמפקדו נפצע. כאשר נודע לו כי אחד ממפקדי הפלוגות שוכב פצוע בשטח, נע בטנק שלו, איתר את מפקד הפלוגה וחילצו. בהמשך הלחימה נפצע סרן אברהם קלוג, זיכרונו לברכה, מרסיסים בגבו ונכבש, אולם סירב לפינוי. בתנועתו בטנק לחבירה עם אחת היחידות כדי להשתתף בהתקפה נגד כוחות סורים, נפגע ונפל. במעשים אלה גילה סרן אברהם קלוג, זיכרונו לברכה, אומץ לב, תושייה, קור רוח ודבקות במשימה למופת. אברהם קלוג, זיכרונו לברכה, הובא למנוחת עולמים בבית העלמין ביגור, הניח אישה ובת.